אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון מה בתיק שלי. אז בואו נתחיל. טוב, אז זה התיק שלי. כמו שאתם רואים, הוא בצבע חום. יש לו כזה קישוט קטנטן כזה. וכן, יש לו רצועה אחת שהיא קטנה, וזה כאילו כזה ביזנס, יאנו, לאנשי עסקים. והרצועה הגדולה יותר שבה אני משתמשת יותר כי היא הרבה יותר נוחה, אני פשוט שמה את זה בעצלב על הכתף, או שלפעמים גם ככה. אפשר להאריך את הרצועה ואפשר גם לקצר אותה. כמו שאתם רואים, הוא בינוני, לא קטן ולא גדול, ותמיד מחמיאים לי עליו כשרואים אותי איתו. את התיק הזה חברים שלי קנו לי בחנות בפתח תקווה שקוראים לה בראשית, בקניון הגדול. הפתיחה של זה זה חצי עיגול, זה הולך ככה. אז בואו נראה מה יש כאן. דבר ראשון זה מגבונים לחים מלייף, למקרה שאני צריכה להתנקות או לנקות. יש פה בקבוק מים למקרה שאני אהיה צמאה, זה חשוב תמיד לשתות מים שלא תתייבשו. אם הידיים שלי יבשות, מה אני עושה? כן, כן, קרם ידיים, זה של חברה מינרל פלאוורס. זה בריח של פרח שדי קשה להתחבר אליו, אבל בסופו של דבר אני כן אוהבת את הריח. הקרם ידיים הזה הוא אחד האהובים עליי, כי הוא נספג באור נורא נורא מהר, וגם הוא משאיר את הידיים מאוד חלקות. לפעמים גם בבוקר אני שמה בתיק קריך, אז אני שמה בתיק שקית, שאני פשוט אכניס את הכריך לתוך השקית. אני אוהבת למחזר. כל הזמן אותה שקית. למחזר זה טוב. עוד משהו שאני שמה בתיק זה תהילים. אני מאמינה שהכל קורה לטובה. אני מאמינה שזה שומר עליי, נותן לי מזל. עוד משהו שאני בדרך כלל אוכלת בבוקר זה חטיף דגנים שייתן לי קצת אנרגיה. זה לא משנה לי איזה חטיף, העיקר שיהיה לי איזשהו חטיף שאני אוכל לנשנש. קופסת מסטיקים, זה של מאסט, וזה בטעם קולה עם קרח ולימון. עדיין לא טעמתי את זה, יהיה מאוד מעניין לטעום את זה. זה רעש זה עושה. בוא נטעם את זה בלייב. לפתוח, לפתוח. וואי, יש איזה ריח חזק של קולה ולימון מעובד. פעם פעם. וואי, זה ממש טעים. אחלה. וזה למקרה שמשעמם לי בפה ובא לי ללוס מסטיק. או למקרה שהפה שלי מסריח. אם השפתיים שלי יבשות, כמובן שפתון. זה הלובלו המפורסם, פרוטי שיין בצבע בורדו. הוא הכי אהוב עליי מכל הלובלואים. אם השיער שלי מתבלגן, מה שבדרך כלל קורה, פשוט מברשת קטנה של קליניק, זה לא כל כך משנה של איזה חברה. כן, מסרק ומראה. אז אני פשוט מסרקת את השיער ואז הכל בסדר. המתן לפלאפון שלי. כן, לא כזה מעניין. יומן שאני אוכל לכתוב בו את כל הארגונים שלי. כן, לכתוב מה לעשות בכל יום, דברים לזכור, אתם יודעים, מה שבדרך כלל כותבים ביומן. זה כמו יומן של בית ספר, רק יומן של החיים, כאילו. יומן שמסדר לי את החיים. אני מאוד אוהבת לכתוב הכל, שאני לא אשכח. או שלפעמים אני גם כותבת באייפוד שלי. מציע לכם גם להשתמש ביומן, זה מאוד עוזר. וכדי לכתוב ביומן, אני גם צריכה כלי עזר. אז כמובן, יש פה שני עטים, עט חודים ועט רגיל. כמובן, ארנק חשוב חשוב אם אני רוצה לקנות משהו, אז מה כבר יכול להיות בו אם לא כסף? זה ארנק קטנטן, כי כל מה שאני שמה בו זה רק כסף. אז כן, כמו שאתם שומעים, גז מדמיע. אתם לא רוצים לדעת למה? סתם לא, זה למקרה שיבוא איזה מישהו רע ואני קצץ. יש! ניצחתי אותך! כל הכבוד לי! או במילים אחרות, זה כל מה שחיילת חייבת שיהיה לה בתיק.
אוזניות פשוטות כדי להקשיב למוזיקה, כי מוזיקה זה החיים שלי, זה האייפוד שלי. ואם אתם רוצים שאני אעשה לכם מה באייפוד שלי, תכתבו לי בתגובות למטה. ומה שיש בתא הקטן, שזה פה, תעודת זהות, כי עברתי את גיל 16 ו... יכולים לבקש ממני לראות תעודת זהות? כנראה. והנה התמונה המחרידה שלי מהחטיבה. אם שכחתי להשפריץ בבוקר איזה בושם קטנטן ואני לא מריחה בשום ריח, או שפשוט אני לא מריחה טוב, הבאתי דוגמית קטנה של בושם. זה הלאברדוס טאטו, וזהו, זה כל מה שאני שמה בתיק. כמו שאתם רואים, אין כלום יותר. וגם רציתי לספר לכם משהו. ביום חמישי שהיה, אז הייתי במפגש מעריצים של One Direction. אני הייתי יחד עם האחיות התאומות שלי, יעל וסימן. משהו שממש הפתיע אותי, שלא ציפיתי לזה בכלל, זה שהיו מלא מלא בנות שהכירו אותי. הם באו אליי ואמרו, את מיכל מהסרטונים ביוטיוב, אני צופה לך וזה, ואני ממש אוהבת את הערוץ שלך. והן היו ממש חמודות ומקסימות, וממש היה כיף לי לדבר איתן. זה מאוד הפתיע אותי שמתוך, נראה לי, 2,000 בנות היו שם, אפילו יותר, והיו גם אפילו כמה בנים. הפתיע אותי שבאמת אנשים כאילו יזהו אותי. אני ממש לא ציפיתי לזה, כאילו מה הסיכויים? באמת, זה היה לי ממש כאילו חדש ומוזר שאמרו, היי מיכל, אפשר להצטלם איתך? כאילו, מי אני בכלל? אני כולה ילדה קטנה שמצלמת סרטונים ליוטיוב, אני לא איזה, לא יודעת מה, כאילו, גם אם הייתי משהו גדול, זה כאילו, זה ממש מוזר. אבל באותה מידה זה גם ממש מחמם את הלב. היו גם כמה שראיתי שהם קצת התביישו, אז רק רציתי להגיד לכם שאם אתם רואים אותי, אז באמת כאילו, תבואו להגיד לי שלום, כי אני באמת, אני לא מפחידה ו... ואני לא נושכת. ואני ממש אשמח לראות אתכם ולדבר איתכם, כי אחרי הכל אני רוצה להכיר באמת את הצופים שלי. אם הייתם במפגש של 1D, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות למטה, ואם ראיתם אותי, אני גם אשמח שתכתבו לי בתגובות למטה, ואם יש לכם תמונות איתי, אני גם אשמח שתשלחו לי. אז זהו, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. שיהיה לכם יום נפלא! ביוש!